מאוד מוטרדות, אז אל תשתקו. תודה רבה, נריה. תודה. ערב טוב, טליה. תודה רבה. ממש באותו הנושא, כלומר לא הטרדות מיניות, אלא תפיסות שוביניסטיות, מקוממות ומעצבנות. אז הנה סיפור שמגיע מהרצליה, ששם מספרים לנו שמעדיפים שהבנים יהיו שופטים והבנות תהיינה מזכירות. שלום, מאי. שלום, טליה. איך הסיפור הזה מתחיל? שלחו לנו הודעה בקבוצה של הכיתה, ש... יש התנדבות שאתה מקבל שעות כפולות. מה? על אם אתה מגיע, אך ורק בנים יכולים להגיע להיות שופטים, ואך ורק בנות יכולות לבוא להיות מזכירות, ואתה מקבל שעות כפולות על זה. מה? הבנים הולכים להיות שופטים והבנות מזכירות? ככה? כן. מה זאת אומרת? לא מצליחה להבין, מה זאת אומרת? כאילו, יש לנו בכיתה י' וב... מחויבות אישית, ואנחנו צריכים להתנדב, ופשוט הממצית שלנו שלחה לנו הודעה שזה מה שצריך להיות, שרק הבנים יכולים לבוא להיות שופטים, ושאנחנו לא יכולות לבוא. גם לא נתנו לנו איזה שהם פרטים, כאילו נתונים כלשהם שצריכים להיות כדי להיות שופטות, אז כאילו לא הבנתי כל כך למה אנחנו לא יכולות להיות שופטות גם. מה הרגשת כשראית את ההודעה הזאת? התעצבנתי מאוד, כי... כאילו, אני לא מבינה מה יש לבנים שלי אין שאני יכולה להיות שופטת. ניסית כאילו, לומר למישהו? זה... פנית למישהו? ניסית לא לומר כל משהו? כך. תנסי... כן. למי... פנינו לבית ספר והם אמרו שזה לא קשור אליהם וזה קשור לעירייה. והעירייה תרם לנו, כאילו. רגע, מנהלת הבית ספר לא חשבה שהיא צריכה להתערב? שהיא צריכה אולי... יכול להיות שהיא חשבה, אבל היא אמרה שזה לא קשור אליהם, שזה כאילו הודעה שהועברה מהעירייה. את הולכת ליום הזה? ממש ממש לא. אני לא מתכוונת ללכת לשם. איך נסכם? מה את רוצה לומר לסיום בכלל על הנושא הזה? אני חושבת שמי שכתב את ההודעה הזאת, מי שבעל סמכות וכתב את ההודעה הזאת, לי אישית זה גרם להרגיש מאוד לא בנוח עם עצמי, שכאילו יש מישהו, גורם חינוכי, שחושב שאני לא מספיק בתור בת, יש לי כישורים פחות מאשר לבנים שהם כן יכולים לעשות משהו שאני לא, ואני לא חושבת שזה צודק, בעיקר לא בתקופה שאנחנו חיים בה עכשיו. כמובן, תודה רבה על השיחה הזאת, מאי, ותודה שסיפרת לנו. תודה. תודה לך. יש לנו את תגובת עיריית הרצליה. מערכת החינוך בעיר הרצליה דוגלת בשוויון מגדרי בכל התחומים. נסיבות הטענות הקשות ייחקרו לעומקם, ואנו מבטיחים כי אם אכן כך קרה, הלקחים יופקו עם כל הנוגעים בדבר. הנה דברים, אגב, תגובה טובה. הנה דברים שאמרה לנו חברת הכנסת מרב מיכאלי. כשקיבלתי את הפנייה הזאת, אמרתי לעצמי, לא הבנתי. עירייה חילונית בישראל של 2018 מלמדת בנות להיות מזכירות ובנים להיות שופטים, ויותר מזה, היא מלמדת את הבנים שבנות הן מזכירות, ואת הבנות היא מלמדת שבנים הם שופטים, אז לא. לא יכול להיות. אנחנו חייבות וחייבים ללמד מגיל אפס את הבנות שהן יכולות וצריכות להיות שופטות, ואת הבנים שאם הם רוצים הם יכולים להיות מזכירים. אבל בעיקר התפעלתי מהעובדה שרוב הבנות ורוב האבות כבר לא מקבלים את זה כמובן מאליו, ולכן הם בכלל פנו אליי, ולכן הם נאבקים על השוויון שמגיע להם. אז איך נסכם? Time's up. נגמר הזמן. בזאת אנחנו מסיימים, לא לפני שנזמין אתכם לעמוד הפייסבוק של הכל כלול, הקישו הכל כלול בעברית, תעשו לנו לייק, ממש כמו אושרת בניסטי, בועז ישראל וכל השאר. תהיו גם אתם חלק מחברי הכל כלול, בדף נמתין לתלונות ובעיות, אנחנו מבטיחים לנסות ולעזור.